ערב טוב וברוכים הבאים להרצאה נוספת בסדרת פותחים שבוע. התורה מפרטת את 49 הקללות שיבואו על ישראל אם לא ישמעו בקול השם. נשאלת השאלה, למה דווקא המספר הזה ממתת קללות? גם בספר דברים מופיעות קללות, 98 קללות, שהן פעמיים מספר הקללות שבפרשה שלנו. וכך אומר רש"י על המילים, והוא יהיה לך לאלוהים בפרשת ניצבים. למה נשמחה פרשת אתם ניצבים לקללות? לפי ששמעו ישראל 100 קללות חסר 2, חוץ ממתת שבתורת כהנים, הוריקו פניהם ואמרו, מי יכול לעמוד באלו? התחיל משה לפייסם, אתם ניצבים היום, הרבה הכעסתם למקום, ולא עשה אתכם כליה, והרי אתם קיימים לפניו. ואכן, ריבוי הקללות, 3 פעמים 49, מסביר מדוע הוריקו פניהם של ישראל. וכל כך למה? לפי ששלוש פעמים הוא עניין של קביעות. כמו שור שנגח 3 פעמים, שהופך להיות שור מועד. או לפי פירוש רש"י על הפסוק באיוב, הן כל אלה יפעל אל, פעמיים 3 עם גבר. ואומר רש"י על המילים, פעמיים 3, מייסרו על עוונותיו בחוליו, שלא להשחיתו, ואם יותר יכעיס לפניו, ידאג מן גהנום ומן המיטה, שנאמר, ועל 4 לא אשיבנו. אם כך, בני ישראל ששמעו 3 פעמים סדרה של 49 קללות, חששו מהאפשרות שבפעם הבאה הם יהפכו למועדים, ויקבלו עונש ממשי במקום קללות, ולכן הוריקו פניהם. הסבר זה מתיישב עם הסברו של הרב קרול בספרו בפיקודיך השיחה, על חששם של בני ישראל מהקללות. על פי הגמרא בנדרים, דף פ"א עמוד א', אמר רב יהודה, אמר רב, מהי דכתיב מירמיהו, מי האיש החכם ויבן את זאת וכולי, על מה עבדה הארץ וכולי, אמר רב יהודה, אמר רב, שאין מברכין בתורה תחילה. כלומר, הארץ עבדה לא על גילוי עריות, שפיכות דמים ועבודה זרה, אלא על שמעשו בדברי חכמים ופרשו את התורה כפשוטה. ולכן, כששמעו את הקללות ופרשו אותם כפשוטן, הוריקו פניהם. ניתן להסביר לפי פירוש זה, מדוע היו הסדרות בנות 49 קללות כל אחת. וזאת על פי הריטב"א במסכת עירובין דף י"ג עמוד ב'. על המילים אלו ואלו דברי אלוהים חיים. על המילים אלו ואלו דברי אלוהים חיים. שאלו רבני צרפת ז"ל, האח אפשר שיהיו שניהם דברי אלוהים חיים, וזה אוסר וזה מתיר? ותרצו, כי כשעלה משה למרום לקבל תורה, הראו לו על כל דבר ודבר ממתת פנים לאיסור וממתת פנים להיתר. ושאל הקדוש ברוך הוא על זה, ואמר שיהיה זה מסור לחכמי ישראל, שבכל דור ודור יהיה הכרעה כמותם. אם כך, 49 הקללות הם כנגד 49 טעמים בהם ניתן לאסור או להתיר. אולם, אם מפרשים את הדברים על פי פשוטם ועל פי המקרה, פעם מחייבים בממתת טעמים, ופעם מזכים בממתת פעמים, בלי לברך על התורה תחילה, קרי, בלי להתייעץ עם חכמים, הרי זו כללה, ועל כך עובדת הארץ. וזה מה שמשביר רש"י על הפסוק בפרשה שלנו, ואם לא תשמעו לי, להיות עמלים בתורה, לדעת מדרש חכמים. הערב אנחנו שמחים לארח את פנחס לייזר. פנחס לייזר הוא פסיכולוג, מורה ועורך גיליונות שבת שלום של פרשת השבוע. תודה לדפנה שנותנת לי הזדמנות לשתף אתכם בהרהורים שלי ובעיקר בשאלות שיש לי. כמה מכם, על לא עוול בכפי, בירכו אותי על דוקטורט שלא קיבלתי. מספרים על רבי חיים מבריסק, אחד מראשי הישיבה, מספרים על רבי חיים מבריסק, אחד מראשי הישיבה הגדולים, שפגש תלמיד שלו אחרי כמה שנים שעזב את הישיבה והלך לאוניברסיטה, שאל אותו מה אתה עושה, אז הוא אמר אני דוקטור. אז שאל אותו דוקטור למה? אז הוא אמר אני דוקטור לתנ"ך.
התנ"ך לא צריך דוקטורים, הוא בריא. וכמה מחבריי הטובים ביותר הם דוקטורים או פרופסורים, ואין לי שום דבר נגדם, כמובן, אני אוהב אותם, אבל מילה דוקטור יש לה בעיה מסוימת, מכיוון שבלטינית דוקטור זה יותר מלומד, יותר מלומד, ואני לא יותר מלומד. אני משתדל ללמוד, להמשיך ללמוד, להתבונן, לא כחוקר, אלא ההתבוננות שלי היא מדרשית. פה זה באמת תואם את מה שדפנה אמרה על כך שראיית הדברים רק כפשוטם עלולה להביא לחורבן, ואינני רוצה חלילה לגרום לחורבן. לכן אני מנסה להתבונן במקורות כהתבוננות שהיא מדרשית, היא לכך גם רלוונטית. שאלה שאני מציע להתבונן בה היום היא איך לקרוא את המקורות בפרשה שלנו העוסקים בקשר בין שמיים לארץ. ראיתם את הכותרת? אז הביטוי ועצר את השמיים הוא כידוע לא לקוח מפרשת בחוקותיי, אלא הוא לקוח מפרשה, פרשת והיה עם שמוע, פרשה שאומר אותה יהודי המתפלל מזה תקופת חז"ל לפחות פעמיים ביום. ואהבתי את הכותרת הזו מפני שהיא ממחישה באופן הכי ציורי והכי פיוטי את תגובת האל למעשיהם הרעים של בני אדם. כלומר, כאילו לשמיים יש איזושהי עצירה, עצירות אולי, כעונש על עבודת אלילים, כפי שמופיע בספר דברים, המקור השני שיש בדף שלכם. למה גשמים? גשמים הם חלק ממערכת התקשורת של האל עם בני אדם, עם העולם, אבל הם מייצגים, במובן הפשוט שלהם, בעיה קיומית בחברה חקלאית. כלומר, אם יש גשמים, אז יש מה לאכול, אם אין גשמים, אז אין מה לאכול. והיינו עדים בספר בראשית לרעב שהיה בימי אבות, גם בימי אברהם, גם בימי יצחק, וכמובן גם בימי יעקב, שזה בסופו של דבר גרם לסיפור המכונן שלנו, דהיינו הגלות מצרים ויציאת מצרים. בלי זה לא היינו פה. דומני אבל שבפרשה שלנו יחסי הגומלין בין השמיים לארץ הם קצת רחבים יותר ומתוארים גם לגבי מישורים אחרים. אם אנחנו רואים בכמה פסוקים, אומנם יש מיד את ההקשר הצער שבעצם אנחנו רואים את הפסוקים הראשונים של הפרשה, אם בחוקתי תלכו ואת מצוותי תשמורו וכו', אז התגובה היא ונתתי ישמיכם ואיתם ונתנה ארץ יבולה. אבל אחר מכן, בניגוד להרחבה שיש באמת בפרשת והיה עם שמוע על נושא הגשמים ועל היבול ועל האוכל וכדומה, אז אצלנו בפרשה בעצם מובטח כאילו שלפחות לפי הבנה פשוטה של הטקסט המקראי, שאם נתנהג יפה יהיה גשם, יהיה גם אוכל, יהיה ביטחון ויהיה שלום, ובכלל יהיה טוב. לעומת זאת, אם לא, אז יהיו מגפות, יהיו מלחמות, נפסיד בהם, נגלה, וגם לא יהיה מה לאכול. בקיצור, הדברים, התמונה היא מאוד מאוד ברורה וחדה ודיכוטומית וחד משמעית. שאלה בסיסית שלי היא, איך אנחנו החיים במאה ה-21, ונראה שזאת לא שאלה מודרנית חדשה, אבל לפחות אנחנו במאה ה-21, לא יכולים למנע מלשאול אותה, איך אנחנו יכולים להבין את זה? האם באמת עלינו להאמין שכשמצבנו טוב, סימן שאנחנו בסדר? האם שיש בצורת, או בכלל צרות, זה מעיד על מצב מוסרי או רוחני ירוד יותר מאשר אם לא? במובן רחב יותר, מה הקשר בין ההתנהגות שלנו לבין הטבע, וגם כמובן לבין מאורעות היסטוריים, כי לגבי אדם מאמין, גם מאורעות היסטוריים קשורים לשמיים. האם יש לנו, או יכול להיות לנו בכלל, איזשהו קוד שעוזר לנו להסביר את הדברים ואת משמעותם, את סיבתם? מה שאני מציע
זה כדי בעצם להראות ולראות ביחד שהשאלה הזו איננה שאלה מודרנית, אלא שהתמודדו איתה מאז ומתמיד. אני מציע להתבונן בשאלה הזו דרך הצצה די חטופה, לא נלמד את כל המקורות, אבל נתרשם במקורות מגוונים, החל מחזל עד לימינו בעצם. ואם אנחנו מתבוננים במקור השלישי שהבאתי, שהוא מקור ממסכת תענית, דף זין עמוד ב', אז שמה נאמרים כמה דברים, וזה מדגם, כלומר זה לא הכל, יש עוד במקומות אחרים, יש עוד סיבות שמובאות. נאמר שמה אין הגשמים נעצרים אלא בשביל ביטול תורה, לאחר מכן נאמר שהם נעצרים, אין נעצרים אלא בעוון גזל, ולאחר מכן בעצם יש מאמר של רבי עמי, אתם הופכים את הדף, ואמר רבי עמי, והוא דורש פסוק מעניין מאוד בקהלת, שתכף נחזור אליו, אם כהה ברזל והוא לו פנים קלקל, אם ראית רקיע שכהה כברזל מלהוריד טל ומטר, בשביל מעשה הדור שהן קלקלים, שנאמר והוא לו פנים קלקל, מה תקנתם? יתגברו ברחמים, שנאמר וחיילים יגבר ויתרון אחשי חוכמה. כל שכן, אם הוכשרו מעשיהם מעיקרה. כלומר, גם המקור הזה, במסכת תענית, לכאורה, לפחות בקריאה פשוטה, אומר לנו, יש קורלציה מאוד ברורה בין מה שאנחנו עושים, לבין באמת הגשמים שיורדים או שאינם יורדים. לעומת זאת, אם אנחנו עוברים במקור 4, 4 א' זה הפסוק בקהלת, ו-4 ב' זה מדרש קהלת רבה, אז כידוע, ספר קהלת הוא ספר לא פשוט, ספר מורכב מאוד, ספר בעייתי, ספר שלחזל הייתה התלבטות אם בכלל להכניסו לספרי הקודש, מכיוון שדבריו סותרים זה את זה, ולא רק סותרים זה את זה, אלא מעלים שאלות מאוד מאוד קשות. אני חושב, טוב, אני לא זה שבעצם מוסמך לחלק ציונים לחזל, למרות שאני חושב שיש פה בהחלט תעודת כבוד לכך שלא פחדו מלהכניס ספר שמעלה שאלות מאוד מאוד נוקבות, כמו קהלת. כבר הפסוק הזה, כמעט כל פסוק שני בקהלת, מעלה שאלות רבות, אבל הפסוק בפרק ת' הכל כאשר למקרה, אחד לצדיק ולרשע, לטוב ולטהור ולטמא, ולזובח ולאשר איננו זובח, כתוב כחוטא, הנשבר כאשר שבועה ירא. כלומר, גם הפסוק הזה בעצם די מדבר בעד עצמו, כלומר, אין הבדל מבחינת גורלו של מי שטוב, מי שטהור, מי שצדיק, לעומת מי שחוטא. ואם אנחנו צריכים הסבר, אז מדרש קהלת רבה, שמופיע בעוד כמה מקומות, גם בויקרא רבה ובעוד מקום שאני לא זוכר כרגע איפה, בעצם מפרט את נותן כאילו דוגמאות רבות לאמירה הזו החד משמעית של קהלת, והוא דורש את הפסוק הכל כאשר לכל מקרה אחד לצדיק, וזה כמעט ולא דרשה, כי הרבה פעמים דרשה מוציאה את הדברים בפשוטה. זה נוח, שנאמר איש צדיק עמים היה, ולרשע זה פרו, אמרו כשבא פרו לשב על כיסא שלמה כשלקח בכתובת ביתו, לא היה יודע המנגינות שלו, וכישו ארי ושברו והיה צולע. אוקיי? לטוב זה משה, ולטהור זה אהרון, ולטמא אלו המרגלים. אלו לא נכנסו לארץ, ואלו לא נכנסו לארץ. אוקיי? אלו שאמרו דיבה רעה על הארץ לא נכנסו לארץ, ואלו אמרו טובתה ושבחה של ארץ ישראל ולא נכנסו בה. ולזובח זה יושיהו וכולי. כתוב זה דוד, כמובן דוד בעיני חזל הוא טוב, כן? דכתיב וטוב רואי, ו...
בכלל, תלמיד חכם, הטוב רואי בהלכה, שכל מי שרואה אותו זוכר את תלמודו, כך חוטא זה נבוכד נצר. זה בנה בית המקדש ומלך 40 שנה, תראו את הפרדוקס, כן? זה בנה בית המקדש ומלך 40 שנה, וזה החריבו ומלך 40 שנה. הווי מקרה אחד, אין הבדל. אוקיי? והסיום הוא הכי טרגי והכי חזק, מופיע גם ביקרא רבה, כמובן, בפרשת שמיני. דבר אחר לצדיק, אלו בניו של אהרון, ולרשע אלו עדת קורח. אלו נכנסו להקריב במחלוקת ויצאו שרופים, ובני אהרון שלא נכנסו במחלוקת ויצאו שרופים. עד אהוד הכתיב, אחרי מות שני בני אהרון. כלומר, גם קהלת, נקרא, וגם המדרש, בעצם מציג תמונה מאוד מאוד ברורה, שאין כל קשר, לפחות ברמה האינדיבידואלית, בין מעשיו של האדם לבין גורלו של האדם. אותו דבר קורה לכולם. ואי אפשר להסיק מגורלו של אדם, אם כך, עד כמה הוא היה צדיק, או עד כמה הוא היה רשע. תבואו ותאמרו בצדק, שפה אנחנו מדברים במישור האישי, במישור האינדיבידואלי, שלא ניתן להבין את דרכי האל ביחס לאדם, ליחיד, לאינדיבידואל. במקור הקצר הבא שהבאתי, גם מסכת תענית, לא רחוק מהמקור הקודם, שאומר דבר מאוד מאוד מעניין, מאמר שדורש לימוד ועיון בפני עצמו, המאמר, המקור מספר 5, אומר, אמר רבי אבאו, גדול יום הגשמים לתחיית המתים, ואילו תחיית המתים לצדיקים, ואילו גשמים בין לצדיקים בין לרשעים. כלומר, אנחנו כמובן לא ניכנס לשאלה הסבוכה של מה חז"ל מתכוונים כאשר הם מדברים על תחיית המתים. אנחנו יודעים היטב שיש גישות שונות לנושא הזה של עולם הבא, של תחיית המתים בפילוסופיה של ימי הביניים, אבל בלי קשר למשמעות אצל חז"ל של תחיית המתים, שמדובר על משהו שהוא אסקטולוגי, שייך לעולם, לעולם רחוק. יום הגשמים הוא גדול מתחיית המתים, ולמה? הנימוק שמובא כאן, מכיוון שזה בין הצדיקים ובין הרשעים. כלומר, בעצם אין קשר, לכאורה, בין מעשיהם של בני אדם לבין גשם, ולבין זה שלא יורד גשם. והמקור הבא במסכת ברכות הוא יותר בעייתי. אפשר לקרוא אותו קריאה פשוטה, והוא מקור כמובן שכשלעצמו יכול לעורר הרבה מאוד סימני שאלה ותהיות. סוגיה שעוסקת ב ייסורים, בסבל, אוקיי? מאמר אמוראי, בתלמוד הבבלי, מסכת ברכות דף ה' עמוד א', אמר רבה ואיתי מערב חיזדה, אם רואה אדם שייסורים באים עליו, יפשפש במעשיו, שנאמר, פסוק מאיכה, נחפשה דרכנו ונחקורה ונשובה עד השם. פשפש ולא מצא, בדקתי את עצמי וראיתי שאני ממש נפלא, לא עשיתי שום דבר רע. יתלה בביטול תורה, אולי לא למדתי מספיק תורה, שנאמר, אשרי הגבר אשר תייסרנו יה, ומתורתך תלמדנו. ואם תלה ולא מצא, וזה החלק שאולי הכי לא פשוט לעיכול, וידוע שיסורים של אהבה הם, שנאמר, כי את אשר יאהב השם יוכיח. אז המקור הזה כאמור, לפי פשוטו, הביא אותנו לחשוב שוב שהייסורים באים כעונש, לפחות אופציה אחת, כעונש על משהו רע שעשיתי, או על לא מספיק דברים טובים שעשיתי, כמו לימוד תורה.
האופציה השלישית היא כמובן יותר, יותר פרובלמטית, כי גם למדתי מספיק תורה וגם הייתי בסדר, אז למה אני סובל? פה המושג הזה של יסורים של אהבה דורש עיון ודורש באמת התבוננות נוספת. אם אנחנו עוברים לרמב״ם, מקור מספר 7, הוא אומר דבר כזה, ודבר זה, הרמב״ם נמצא בהלכות תעניות, מדרכי התשובה הוא שבזמן שתבוא צרה ויזעקו עליה ויריעו, ידעו הכל שבגלל מעשיהם הרעים הורע להם. הכתוב, עוונותיכם ייתו את ליבותיכם. וזהו שיגרום להם להסיר הצרה מעליהם. כלומר, יש תהליך מאוד פשוט. יש מעשים רעים, יש צרות. צרות זה יכול להיות עצירת גשמים, זה יכול להיות כל מיני אירועים היסטוריים קשים. ואז אומר הרמב"ם בהלכה ג', אבל אם לא יזעקו ולא יריעו, אלא יאמרו, ופה הדבר הוא ככה בעייתי, אלא יאמרו, דבר זה ממנהג העולם מהרע. ככה זה בעולם, כן? זה דבר טבעי. זה דבר שבעצם לא בגלל מה שעשינו, אנחנו לא אשמים בזה. וצרה זו נקראת, הרי זו דרך אכזריות. הרי זו דרך אכזריות. אני לפחות זוכר עוד מקום אחד שבו הרמב״ם מדבר על אכזריות, וזה בהלכות אבל. כלומר, כאשר בעצם הוא מתאר מצב שבו אדם אינו מתאבל די הצורך על מישהו צריך להתאבל עליו, אז גם אותו הוא מכנה אכזרי. סליחה? וגורמת להם להידבק במעשיהם הרעים. ותוסיף הצרה, צרות אחרות, הוא שכתוב בתורה, והלכתם עמי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי. כלומר, בשפה צבאית פשוטה, יחס גורר יחס. כלומר, כשאביע לכם צרה כדי שתשובו, אם תאמרו שהוא קרי, אוסיף לכם חמת אותו קרי. כלומר, המודל הוא מאוד מאוד ברור. יש, אנחנו עושים דברים רעים, יש צרות. אם אנחנו מתבוננים בצרות, וזועקים ומתפללים, אז הצרות עוברות. אם לא, אז הצרות ממשיכות ואפילו מתגברות. וזה כמעט, אם אנחנו קוראים את זה כפשוטו, כמעט עוקב אחרי מה שקורה באמת בפרשה שלנו. כלומר, אם תוסיפו חמת קרי, זה בדיוק לקוח מויקרא כ"ו, שזה פרשת בחוקותיי. ופה הרמב"ם כפשוטו, כפי שאמרתי, בעצם מאוד מאוד תואם לכאורה קריאה פשוטה של הפרשה שלנו, וגם את מה שבעצם מופיע במקור הקודם באמת במסכת תענית, וגם על קריאה אפשרית אחת שבאמת מה שמופיע במסכת ברכות, ונראה בהמשך שאפשר לקרוא את זה אחרת, גם את הגמרא בברכות וגם את הרמב״ם. כשאנחנו מגיעים למקור מספר 8 הבבלי במסכת עבודה זרה, פה אנחנו רואים דבר מפתיע, מושג חדש שמרבים להשתמש בו, ואנחנו רואים שהמושג החדש הזה בעצם אולי מאפשר לנו איזושהי פרספקטיבה אחרת על הדברים. המושג שמופיע, שהדגשתי אותו, הוא עולם כמנהגו נוהג, וככה מסופר שם. מסופר הרבה פעמים בתלמוד על דיאלוגים, על דו-שיח בין פילוסופים לבין חכמי ישראל, או בין אנשי שכרה, קיסר וכדומה, לבין מלכי ישראל. תנו רבנן, זה כבר מקור תנאי, שאלו פילוסופים את הזקנים ברומי, אם אלוהיכם אין רצונו בעבודת כוכבים, מפני מה אינו מבטלה? הרי אלוהים שלכם הוא כל יכול, ולכן למה הוא מאפשר קיומה של עבודת כוכבים? אפשר כמובן לשאול את אותה שאלה לגבי הרבה מאוד דברים, איך אלוהים מאפשר את זה? אמרו להם, אילו
לדבר שאין העולם צורך לו היו עובדים, הרי הוא מבטלה. הרי הם עובדים לחמה וללבנה ולכוכבים ולמזלות. יובד העולם מפני שוטים, אלא עולם כמנהגו נוהג, ושוטים שקלקלו עתידים ליתן את הדין. כלומר, בעצם יש סדר מסוים בעולם, יש חוקיות מסוימת בעולם, והעולם הזה פועל על פי חוקיות מסוימת, ואין פה מקום לשנות סדרי טבע, סדרי בראשית, רק מכיוון שאנשים יכולים לטעות. זו דוגמה אחת. הדוגמאות הולכות ונהיות יותר מעניינות. הרי שגזל שאה של חיטין והלך וזרעה בקרקע, דין הוא שלא תצמח. כלומר, מישהו בעצם לקח זרעים של, של חיטין, וזרה את זה בשדה. הרי היה, זה היה הגיוני, לא הגיוני, אלא הגון, נכון, צודק, שזה לא יצמח, שלא יצליח לו. אלא עולם כמנהגו נוהג והולך. כלומר, הדברים הולכים כפי שהם צריכים ללכת על פי חוקי הטבע, ושום דבר לא משנה אותם. ושוטים שיקלקלו עתידים לתן את הדין. הדוגמה השלישית היא עוד יותר חזקה. דבר אחר, הרי שבא לשת חברו, דין הוא שלא תתאבר. כלומר, בעצם, האל יכול היה למנוע קיומם של, של ממזירים. ולמה בעצם, כאילו, לאפשר לאישה נואפת להיכנס להיריון? אלא, עולם כמנהגו נוהג והולך, ושוטים שקלקלו עתידים ליתן את הדין. עתידים ליתן את הדין, מדובר פה על איזשהו עתיד שלא ברור כאילו מתי הוא, אבל בעצם לא משהו שמשנה סדרי בראשית, לא משהו שמשנה את החוקיות של, של העולם. ואם אנחנו שוב עוברים לימה ביניים לרמב״ם, יש הלכה מעניינת בהלכות תשובה בפרק ג' הלכה ב'. אחרי שהרמב״ם בעצם תיאר מהם דרכי התשובה, אחרי שהרמב״ם הגדיר מיהו צדיק ומיהו רשע, כמעט הוא הגדיר את זה בצורה מתמטית. הוא אומר, מי שבעצם זכויותיו עולות על חובותיו, על עבירותיו, אז הוא צדיק, מי שלהפך הוא רשע. אבל פה הוא אומר דבר מעניין. כן, אדם שאבונותיו מרובים על זכויותיו, מיד הוא מת ברשעו. כאילו יש תגובה מיידית שנאמר על רוב אבונך. וכן מדינה שאבונותיה מרובים, מיד היא עובדת. כלומר, הדבר הזה הוא נכון גם לגבי היחיד וגם לגבי הקולקטיב, שנאמר זעקת סדום ועמורה כי רבה. הדוגמאות שמביאו, דוגמאות מקראיות כמובן. וכן כל העולם כולו, אם היו אבונותיהם מרובים מזכויותיהם, מיד הם נשחטים, שנאמר, וירא אדוני כי רבה רעת האדם בארץ. ופה הוא הולך לכיוון מאוד מעניין, הוא אומר כזה דבר. ושיקול זה אינו לפי מניין הזכויות והאבונות, אלא לפי גודלם. יש זכות שהיא כנגד אבונות, שנאמר, יען נמצא בו דבר טוב, לעומת כל הדברים האחרים שהוא עשה, ויש אבון שהוא כנגד כמה זכויות, שנאמר, וחוטא אחד יובד טובה הרבה. כלומר, הרמב״ם בעצם מזהיר אותנו בפני האפשרות לעסוק בחשבונאות. ובעיקר הפסקה הסופית, בה הוא אומר, ואין שוקלים אלא בדעתו של אל באות, והוא היודע איך אורחים הזכויות כנגד האבונות. כלומר, אין כל אפשרות לבני אדם להחליט, לפחות בדברים ש... שקשורים לשמיים, מי הוא צדיק, מי הוא רשע. אין כל אפשרות לבני אדם לעשות איזושהי הערכת מצב או לשפוט בני אדם בדיני שמיים, כי הדברים בעצם לא ידועים לנו, ואיננו יודעים להעריך ואיננו יכולים להעריך את ערכו של מעשה יחיד טוב,
אמר, יש קונה עולמו בשעה אחת, או להפך, משהו שבעצם עלול לקלקל את כל הסיפור. כלומר, בעצם מה שיוצא מתוך הרמב״ם הזה, יש סדר, יש תגמול, אבל הוא מורכב ואיננו יכולים להבין אותו. כך שברור שכל ניסיון להגיד זה קרה בגלל חילול שבת, חוסר צניות וכו' וכו', הם דברים שלפחות על פי הרמב״ם הזה אין להם כל בסיס, ואיננו יכולים ואיננו זכאים גם להסביר משהו שקורה על רקע משהו שנראה לנו לעין. אני אתן אפשרות להגיב ולשאול, אין שום בעיה, לא חייבים להסכים, אני פשוט מביע פה את דעתי, ואין שום, אני לא מתחייב לזה שזאת האמת המוחלטת, ותהיה בהחלט אפשרות להתווכח ולדון. אם אנחנו קופצים כמה דורות, הרבה דורות, ואנחנו מגיעים לדורנו, אחת התופעות המעניינות ממש בדורנו, היא לא היחידה, יש הרבה כאלה. יש רבנים חרדים שבשואה שינו כיוון וחשבו שאולי בכל זאת הציונות היא פתרון נכון. אבל הדוגמה שחשבתי עליה, שהבאתי ממנה ככה כמה מקורות, היא החשיבה הדתית של הרב עמיטל. לפני איזה שנתיים או שלוש יצא ספר מעניין שנקרא, של אחד מתלמידיו של הרב עמיטל, שחקר את הכתבים שלו ואת וגם את הדברים בעל פה שהוא אמר בתקופות שונות. הספר נקרא עולם חרב בנוי וחרב. לא, בנוי עולם בנוי חרב ובנוי. אוקיי, סליחה. ופה הדבר המעניין הוא באמת ההתפתחות של החשיבה ממקום שבו הרב עמיטל, כמו רבים אחרים בציונות הדתית, היה משוכנע שמדינת ישראל היא ראשית צמיחת גאולתנו. ואנחנו רואים עדות לכך בהרבה מקומות, אבל הבאתי פה דוגמה קצרה, קטע קצר, מתוך ספר שיצא מיד לאחר מלחמת יום הכיפורים. וככה כתב הרב עמיטל: תופעת המלחמה היא תופעה תנ"כית. במלחמה יש לראות את הממד התנ"כי, מזמורי תהילים מקבלים משמעות שאינה חדשה להם. הם שווים ומקבלים את משמעותם הראשונית. שערי דוד מלך ישראל עשה מלחמות. חוזרים ונושמים אחרי 2000 שנות גלות אווירה תנ"כית. מה משמעותה של מלחמה זו? כל מה שעבר עלינו עד התקופה הזו, באשר ומחזק את הוודאות הפנימית, שאכן אנו נתונים בימים של התחלת הגאולה, ראשית צמיחת גאולתנו. נשאלת השאלה, מהי תכליתה של המלחמה? שאלה אפשר לשאול במקום שאפשר להשיב תשובה. הוא ממשיך באמת לדבר, וזה לא פעם, ולכתוב על אותו נושא של התחלת הגאולה, של מדינת ישראל כראשית צמיחת גאולתנו, ויש הרבה כתבים מהתקופה הזו שבעצם הולכים בכיוון הזה. 20 שנה לאחר מכן, כתב הרב מאמר, שמבוסס בין היתר על דברים בעל פה שהוא אמר, והכותרת של המאמר כשלעצמה היא מעניינת, לשמוע קול בכיו של תינוק. ופה יש חזרה, תשנ"ד, המאמר הזה. רבותיי, יכול להיות שכל אלו אשר דיברו על ראשית צמיחת גאולתנו טעו. יכול להיות שתלמידי הגר"א טעו, הגר"א זה גאון מווילנה, מי שלא יודע, יכול להיות שתלמידי הבשט טעו, יכול להיות שתלמידיו של רבי עקיבא עגר טעו כשדיברו על ראשית צמיחת גאולתנו, כפי שמובא בספרים. יכול להיות שרב קוק טעה, יכול להיות שרב חרל"פ טעה, גם מראשי הציונות הדתית מתלמידי הרב קוק. רבי עקיבא, גדול התנאים, גם כן טעה. איפה טעה רבי עקיבא?
לזיהויו את בר כוכבא כמשיח. כאשר אמר לו רבי יוחנן בן טורטא, עקיבא, יצמחו עשבים על חייך, ועדיין בן דוד לא בא. כלומר, אם לכל הגדולים האלה מותר לטעות, אז גם לנו מותר לטעות. בשני כתבים אחרים מתייחס הרב עמיטל לדבר אחר שהוא עבר אותו, מאורע היסטורי קשה וחשוב, שכמובן הייתה נטייה אצל רבים לתת להם הסבר, או חלילה אפילו להצדיק בצורה כזו או אחרת. ובחרתי פה מתוך שני מקורות שמובאים גם בספר הזה, מובאה אחת מאוד קצרה שמדברת בעד עצמה. אומר, אין חטא כבד ככל שיהיה שיכול להצדיק בעיני בשר ודם את שריפתם של עשרות אלפי אמהות כאשר בזרותיהם יונקי שדיים. כלומר, כל מי שרוצה להסביר את השואה על רקע חטאי הציונות, כדברי חלק מהחרדים, על רקע התנגדות לציונות, כפי שחלק מרבני הציונות הדתית רצו לעשות, בתפיסתו של הרב עמיטל, הדבר הוא גובל בחוצפה כלפי השמיים. הוא אומר את זה בצורה יותר מפורטת וברורה בפסקה הבאה, מדלם. אנו עומדים דוממים לפני תופעת השואה, ואין בפינו תשובה. ואמונתך בלילות, זהו אחד הניסיונות שמנסה הקדוש ברוך הוא אותנו. למרות הכל, אנו ממשיכים לדבוק בקדוש ברוך הוא. בחינת ברחנו ממך אליך, אבל תשובה אין. הוגים מסוימים, חוגים מסוימים ורבנים מסוימים מספקים הסבר ותשובה לכל צרה ואסון. צרינו זה קורה הרבה. הם יודעים לענות, למשל, למה נהרגו מספר ילדים. פעמים רבות הם תולים זאת בחטאם של אחרים. מי שלא סילק את השואה מתודעתו הדתית, לעולם לא יאמר, יש לי תשובה. ואני מדבר על ההשלכות החינוכיות שעלולות לנבוע מגישה זו. אם יש הסבר ותשובה, מה תנה לבנך שהיא שלך מחר, למה קרה בשואה מה שקרה? כלומר, בעצם יש פה אומץ רב אצל רב, ראש ישיבה, לבדוק את הדברים, ובסופו של דבר, מה שעולה מתוך דבריו, בצורה הכי ברורה, לפחות באופן שבו הוא חושב וכותב היום, בשנים האחרונות, איננו יכולים להבין, וכל ניסיון שלנו להבין, או להקיש, או להסיק מסקנות על כוונותיו של, של, של האל, דרך מה שקורה בטבע או בהיסטוריה, זאת יומרה, ואנחנו צריכים פשוט להיות צנועים יותר ולהודות בכך שאנחנו איננו מבינים. מי שכמובן, ולכן הבאתי אותו כמקור כמעט אחרון לפני שאני אתייחס לדברים ברמה היותר אישית, הלך בכיוון הכי רדיקלי בדרך הזו, זה ישעיהו ליבוביץ'. ודבריו כידוע הם תמיד חדים, ברורים, ולא זקוקים להסבירים. מקור 11, דבר שכתב מזמן, אבל בניגוד לרב עמיטל, חוץ מאשר בתקווה שלו, שאנחנו רואים אותה בכתביו הראשונים, לפני קום המדינה, בשנים הראשונות של המדינה, לא חל כמעט שום שינוי בחשיבה העקרונית הדתית התיאולוגית של ישעיהו ליבוביץ'. והוא אומר ככה, ותמיד אמר ככה, ושמעתי את זה ממנו מספר פעמים, וגם
כל מי שפותח כמעט כל מאמר שלו יכול להיווכח שהקטע הזה הוא מאוד מייצג. המאמין בשם, להבדיל מן המאמין בפונקציונר שמימי להסדרת ענייני האדם או האנושות או עם ישראל, אינו מבחין בין מאורעות שונים מבחינת משמעותם הדתית. בין אם בעינינו הם שגרתיים, מעשים שבכל יום, או מאורעות יוצאים מן הכלל. בין אם אנו חשים אותם כטובים, או חשים אותם כרעים. אירועים היסטוריים, באנושות בכלל ובעם ישראל בפרט, הם מצד עצמם אינדיפרנטיים מבחינת הערכה הדתית. אין מאורע בהיסטוריה מקבל משמעות דתית, אלא אם הוא מבטא תודעה דתית. זאת אומרת, אם הוא תוצאה של תודעה דתית, דעת השם ועבודת השם, שנותנים חלק ממאורע זה. כלומר, העמדה הזו היא כמובן עוד יותר רדיקלית מעמדתו של הרב עמיטל, ואני מניח שהרב עמיטל בוודאי לא היה מתלהב מזה שאני מזהה דברים דומים אצלו ואצל ישעיהו ליבוביץ', אבל היא יותר רדיקלית במובן הזה שבעצם הוא באופן הכי קטגורי והכי ברור, הוא לא אומר את זה פה במילים האלו, אבל בעצם האמירה הברורה ביותר היא שלו, שעולם כמנהגו נוהג. כלומר, לא צריך לחפש משמעות דתית, ולא כשל עצמה, לא בתקומתה של מדינת ישראל, לא חלילה בשואה, ולא בשום דבר אחר, ולא בגשם שיורד, ולא בשום דבר שקורה, אלא עולם כמנהגו נוהג. ובסופו של דבר, מה שמשמעותי, ובעצם הדבר שהוא בעל משמעות דתית, זו תגובת בני אדם לאירועים האלה, והאופן שבו הם מקבלים אחריות על, על מעשיהם. ואיך הם עומדים באמת מול באמת האמת שלהם בדברים האלה. לאן כל זה מוביל אותי, ובעצם איך אנחנו יכולים, בסדר ככה, איך אנחנו יכולים אולי בכל הבלבול הזה אולי שיצרתי, ואם באמת הצלחתי ליצור בלבול, אני שמח על כך, כי זאת הייתה אחת הכוונות שלי, מכיוון שתמיד מרגיזים אותי אנשים שמדברים בשם היהדות. עכשיו, לא הייתי אומר בצורה רדיקלית שאין דבר כזה יהדות. יש יהודים, יש מסורת יהודית, יש מצוות, אבל אין יהדות אחת. כלומר, יש תפיסות שונות, ואני חושב שאת זה הצלחתי להראות לכם. אני מקווה. איך אני קורא את המקורות השונים האלה? בשני אופנים. קודם כל, אחד מהעקרונות שאני מאמין בהם בקריאת מקורות זה שדיברה התורה בלשון בני אדם. כלומר, התורה בעצם מתייחסת לבני אדם, ואומנם אני אדם מאמין שתורה היא מן השמיים, אבל היא דיברה בלשון בני אדם. ואם היא דיברה בלשון בני אדם, אז היא מתייחסת לרגשותיהם של בני אדם, לצרכים של בני אדם, לחרדות של בני אדם, לחששות של בני אדם. ובני אדם, כאשר יש, וככה אנחנו בנויים כולנו, אנחנו זקוקים להסבר. בעיקר לתופעות שחורגות מהשגרה. קשה לנו מאוד כבני אדם להתמודד עם עולם שהוא כאוטי, עם עולם שבעצם שהוא שרירותי, עם עולם שאין בו, עם עולם שאין בו סדר, עם עולם שאנחנו לא יכולים למצוא איזשהו קשר סיבתי בין מאורעות. פעמים רבות כאשר אנחנו בעצם ניצבים בפני משהו שאין לנו הסבר עבורו, הדבר הזה מעורר אצלנו חרדה. אנחנו קשה לנו להתמודד עם מצבים כאלה.
ולכן לפעמים, כמובן ההסבר, פעמים רבות תלוי בהרבה דברים. הרבה פעמים ההסבר בעצם נוטה, אחד ההסברים האפשריים, שלפעמים מספקים אותנו, לפעמים גורמים לנו להרגיש רע, זה הטלת אשמה, או על עצמנו, או על מישהו אחר. כל עוד אנחנו עושים את זה על עצמנו, אז אנחנו מרגישים עם זה רע, אבל אין לזה כל פגם מוסרי. ואין מה לעשות, חלק מהתרבות שלנו וחלק מהתודעה הדתית מבוססת על תודעה של אשמה. אין כאן עניין של אמת שככה זה, אלא נרטיב מסוים שאולי יכול לעזור לכמה אנשים להתבונן במעשים שלהם ובעצם אולי לעשות איזשהו חשבון נפש. מטבע הדברים, מצבים דרמטיים ומשבריים עשויים להביא או עלולים להביא אנשים להתבוננות יותר מאשר מצבים שבשגרה. וגם מטבע הדברים הם מעוררים יותר חרדה, אולי יותר עלולים ליצור מצבים טראומטיים מאשר מצבים שבשגרה. מה הקריאה שלי אם כך? הקריאה, והייתי מגדיר אותה כקריאה תאו-פסיכולוגית. שבירת השגרה על ידי אסונות, או לחילופין אירועים מסמכים, מהווה הזדמנות להתבוננות ולבדיקת מעורבותינו ועמידתנו מול האמת שלנו, מול האמונות שלנו, וכל אחד מול האלוהים שלו. ייתכן שמצב רצוי יותר הוא פיתוח רגישות שמאפשרת להתפעל ולהתבונן גם דרך אירועים יומיומיים. ולכן הבאתי, אני חושב שאי אפשר להגיד את זה יותר יפה ממה שאמר את זה יהודה עמיחי בשיר שנקרא תיירים, שאותו אקרא. אני קורא רק חלק מהשיר, זה סוף. פעם ישבתי על מדרגות ליד שער ממצודת דוד. את שני הסלים הכבדים שמתי לידי. עמדה שם קבוצת תיירים סביב המדריך, ושימשתי להם נקודת ציון. אתם רואים את האיש הזה עם הסלים? קצת ימינה מראשו נמצאת קשת מן התקופה הרומית. קצת ימינה מראשו, אבל הוא זז, הוא זז. אמרתי בליבי, הגאולה תבוא רק אם יגידו להם, אתם רואים שם את הקשת מן התקופה הרומית? לא חשוב, אבל לידה, קצת שמאלה ולמטה ממנה, יושב אדם שקנה פירות וירקות לביתו. אז זהו, השמש שזורחת, ילדים שמשחקים בגינה, זוג אוהבים, פריחה באביב, הגשם ביתו, יותר מזה אנחנו לא צריכים. תודה. למר פנחס לייזר.